איזה קפיצה שם. מה שטוב, הדמוי הזה אף ממש רחוק. יש? אה, משהו תקף. כאילו משהו תקף. גם פה היה טוב, מה שאני אעשה לקחתי לי איזושהי תוכנית גיבוי הבאתי איתי פיתות אני אזרוק חתיכות של פיתה על המים נראה אם יש הענות ובמידה וכן ולא ילך לי בז'רז'ור אז אני אדע שאני עובר ישר למלכודת פיתה הכנתי בבית כמה מלכודות מלכודת פיתה, מלכודת בורי, איך שאתם רוצים זהו. טוב, כמו שאתם רואים, לא נגעו בפיתות. 1, 2, 3, 4, 5, 6 חתיכות של פיתות. לא נגעו בזה. רכבתי לציקדה, ציקדה לבן צהוב, זוהרת. הדמויים שניסיתי לא כל כך עזרו. המים היום מאוד דחורים פה. אני מקווה שהרטט של הציקדה תעשה אפקט יותר רציני ותגרה אותם לתקוף האמת שעם בוס ובצק או עם הפיטה בוא נגיד בבוס אפשר להביא אפשר להוציא היום הרבה דברים טובים אבל בורים ומושטים אבל היום אני קצת בלי סבלנות לבוס אני רואה שהפיטה צפה לא נוגעים בה בכלל פה ושם איזה דגיגון קטנצ'י יותר מגרה אותי כרגע לז'רז'ר זהו בוס זה יותר לישיבה רצינית ואין לי את הזמן הזה אני רוצה את מה שקופץ שם יכול להיות שזה בכלל להקה של בורים שמזיזה את הכל והם לא יתקפו אותי בחיים אבל שוב לכו תדעו אי אפשר לדעת, יש פה לברקים, יש פה מושטים צלופחים יש מה שיתקוף זה אמיתי, תראו מה הולך פה
זה ממש גואה שם היה, הלאה. וואי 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 וואי, מה זה? אתם רואים את הרתיחה הזאת שם? יופי, בדיוק. מה זה? מה השתולל שם? יש משהו בין שתי הצינורות האלה שם שכל הזמן רותח. כל הזמן יש תנועה של מים שם. וואי וואי וואי, מה זה? בדרך כלל שואלים אותי מכל סרטון שאני מעלה מפה אם הדגים פה טובים למאכל או לא, אז התשובה היא לא. הופה, הופה, מה זה? איזה מוס. רגע, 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 תודה רבה שבאת. יש שם פעמים, הנה כמו עכשיו, שיש שם יותר מדי מים, זה משהו ענק שעובר שם למטה ומרעיד את כל המים. זה לא המושט הזה, יש שם דגים יותר גדולים ואני אלך עליהם, ננסה להביא אותם. איזה קפיצות שם, זה רק בורים. מאוד מבלבל הבלגן הזה שיש שם במים. אני חושב שזה בורים, אין פה קפיצות, מסביב לאגם כן יש קפיצות של בורים, אבל באזור הזה שיש שם תמיד בלגן אין קפיצות, וזה יותר נראה כאילו הם משתוללים שם. זוי זוי, ואני זורק להם את זה ממש על הפרצוף. הופה, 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 אוה, משהו טוב. וואי חברים, משהו טוב מאוד. מרגיש ככה. מה זה? אברק. יש. יש, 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 האמונה מנצחת חברים. חברים, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. חברים, לברק. אין לי בעיה שתיפול למים, העיקר שתפסתי אותך כבר. איזה כיף. רגע, רגע, רגע. איזה יופי. חברים, תראו איזה לברק יפה. איזה יופי של לברק. איזה יופי, שוב זה בייבי, לא כמו מהים, אבל במאגר הזה לברק. איזה יפה אתה, איזה יפה אתה, מדהים. יאללה, תמונה זריזה ונשחרר אותך.
איזה יופי, חברים, איזה לברק יפה. ביי ביי. יש, ראיתם איזה קפיצה? או שהוא נבעל מהחוץ שלי, או שמשהו גדול רדף אחריו. עוד איזה אחד יפה ככה לשקיעה. יאללה בס, יאללה. אופה, יואו, יאה, איזה תקיפה. יואו, איזה תקיפה. וואו, איזה תקיפה, יאללה. אופה, וואי, וואו, משהו טוב. וואו, וואי, משהו טוב. וואו, וואי, משהו ח... מה זה? וואו, וואי, מה זה? וואי, אני חייב להוציא אותו, אתה לא בורח. וואי, משהו ענק. וואו, מה אתה? וואו, וואו, אז אתה שמשתולל, מה זה, זה, מה זה מוסר? מה זה? רגע, שלא תבור לי את החכה, יאללה, איך לא הבאתי רשת. וואי, זה כבד. וואו, אני לא מצליח לזהות, נראה לי מוסר. רגע, וואי, אני יודע שאני הולך לאבד אותך או את החכה. וואי, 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 תקשיבו, הוא שוקל איזה 3 קילו. איך לא הבאתי את הרשת, יאללה. הבאתי אותה, היא באוטו, אבל לא האמנתי שאני הולך להוציא אותה, להשתמש בה. וואו, וואי, איזה לברק ענק. וואי, מפלצת. איך אני מוציא אותך? קודם כל, נעלתי אותך ואתה בחוץ. וואו, וואי, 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 אתה חתיך. וואו, חבר'ה, סתכלו מה זה, איזה פה, בונה, אתה חתיך. מה זה? אמרתי לכם, זה מפלצות מה שתוקף שם, זה לא אמיתי. איזה יופי של דג, יאללה. וואי, חברים, על ציקדה כשר בפה. איזה יופי, איזה יופי. תקשיב, עשית לי את היום, בואו נראה, הוא שוקל הרבה. וואי, איזה חתיכה. יש לי משקל, אני לא אשקול אותו, אני רוצה לשחרר אותו כמה שיותר מהר. וואי, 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 איזה יפה אתה. שימו לב, שימו לב. איי, איזה יופי של דג.
וואי וואי וואי, מה המצב גבר? כמה לא. וואי וואי וואי, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. חברים, דג של מעל קילו וחצי, באמת חתיכה יפהפייה. חבר'ה, תענוג, ממש כיף, ממש ממש כיף, איזה יופי, איזה יופי של דג. איזה יופי של דג, איזה יופי. אני ממש מתלהב, מתרגש, שתי בסים, איזה ענק. נזרוק אותך קצת רחוק שם, עמוק. יאללה שחה. יש, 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 איזה כיף. תודה, תודה, איזה כיף, איזה כיף. חברים, בכוונה לא שקלתי אותו. רוצים להאריך אותו, תאריכו. היה כבד מאוד גם מעבר לגודל שלו, של בסביבות ה-40-45 סנטים. אני לא שקלתי, רציתי כמה שיותר מהר לשחרר אותו וזהו, פשוט היה לי קשה להרים אותו והוא היה הרבה זמן בחוץ. איזה קביצה ראיתם? כנראה לברק, הדף אחרי זה בורי. איזה קביצה של בורי. עוד אחת. בורי אוהב לקפוץ, יכול להיות שהוא סתם קפץ לעצמו, יכול להיות שלברקים גדולים רדפו אחריו. הוא ממשיך, לא נדע. טוב חברים, תודה רבה שצפיתם. שמחתי לארח אתכם בערוץ שלי. תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם. הציקדה הזאת אף פעם לא אכזבה אותי, עובדת אש בכנרת ובירדן, ציקדה מעולה. אני אשים לכם קישור בתיאור הסרטון. אני מאוד נהניתי, דג ראשון היה מושט, דג שני היה לברק מאוד נחמד, השלישי הפתיע אותי לגמרי, לברק ענקי, בקושי הצלחתי להרים אותו, באמת באמת תענוג. אני שמח שהתעקשתי על הציקדה הזאת. זרקתי פיטה למים במשך 45 דקות, שום דג לא נגע בפיטה, ולכן החלטתי להישאר עם הז'ירז'ור. זהו, תודה רבה שצפיתם, אל תשכחו להירשם לערוץ, שיהיה לכם אחלה יום.